במסכת שבת דף למד עמוד א', אמר רב יהודה, אמר רב, מי דכתיב, הודיעני השם קיצי, ומידת ימי מהי, אדעה מחדל אני. מה זה הודיעני השם קיצי? ביקש דוד שהשם יגיד לו מתי הוא ימות. תגיד לי מתי אני מת כדי להתכונן. ומידת ימי מהי, באיזה יום? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אמר דוד לפני הקשבה, הודיעני השם קיצי, אמר לו, גזירה היא מלפניי, אין מודיעים קיצו של בשר ודם. ומידת ימי מהי, אמר לו, גזירה היא מלפניי, שאין מודיעים מידת ימיו של אדם. וידעה מחדל אני, אמר לו, בשבת תמות. אמר לו, אמות באחד בשבת. למה בשבת? באחד בשבת. אמר לו, כבר הגיע מלכות שלמה. ואין מלכות נוגעת בחברתה. למה הודיע לו את היום? למה הודיע לו שיקונן באותו יום? הרי היה סיפור שבא מלאך המוות. מה הוא עשה? כל שבת היה לומד, כל השבת לא היה מפסיק. וככה הוא לא יכל לעשות לו, מלאך המוות לא הצליח, אבל בסוף הוא סידר אותו, הלך, היה לו בוסטנאי אחרי הדירה, והוא הלך לעלים ונעניע אותה מרעיש רעש גדול, אז דוד רצה לראות מה קרה. באותו רגע שראה, אז הוא הפסיק, הוריד לו דרגה מתחת ונפל. יש שאלה, למה הוא נענע לו את העץ? הוא היה אילן, הוא נענע לו את העץ, ועל ידי העץ הוא יצא בחוץ לראות מה שזה. כן, עצים, עץ, על כל העצים. עץ, את העץ הוא נענע לו, הוא אמר לו, אתה בגלל עץ הדעת, חטא עץ הדעת, אני רוצה להזכיר לך שכל החיים שלך באו מאדם הראשון, הרי אתה היית צריך להיוולד ולמות, אבל בגלל שנגזרה מיטה על אדם הראשון, בגלל עץ הדעת, אז הוא נתן לך 70 שנה. אז הוא בא להזכיר לו, ככה שמעתי שהבניהו בן יהוידע כותב את זה, שהוא בא להזכיר לו את עץ הדעת, שכל החיים שלך הם בזכות אדם הראשון, זהו, נגמר החיים. אז הוא אמר לו, טוב, אני לא יכול לחיות עד יום ראשון, כי שלמה צריך למלוך, אז אני אמות בערב שבת. אמר לו, לא, עדיף לי, טוב לי יום אחד שאתה יושב ועוסק בתורה, כי טוב יום בחצריך מאלף בחרתי, מאלף עולות ששלמה בנך עתיד לך. לימוד התורה שלך יותר שווה מאלף קורבנות. אז כתוב הסיפור הזה, כל יומה דשבתא, ויתיב וגריס, כולי יומה. לא היה מפסיק מללמוד, לגרוס. והתוירה מגינה, לא יכל מלאך המוות. או יומה דבעה למנח נפשה, כמה מלאך המוות קמה, ולא יחילה, דלא אבא פסיק פומה מגרסה. אמר, מי אעביד לה? אבל לבוסטנה אחורי ביתו, היה לו פרדס, אחרי, גם בערבית היום קוראים לו לבוסטן, גם בערבית היום, פעם קניתי על יד גוש קטיף, על יד בית לחם, קניתי שם ענבים ורציתי לברם, זה עולה, לא? אמרתי לו, מנן הדה. אז אומרים, לבוסטן דיאלי. אז הבוסטנה, הוא עשה, הרעיש את העלים, אתה מלאך המוות צליק ובחיש ואילנה, נפק דוד למחזה, אבא צליק בדרגה, הפחית דרגה מתותה. הוא הוריד לו את הדרגה, ואז הוא נפל. ונפל, וכשהוא נפל, ומת. אז במדרש כתוב
זה היה בשבת, אבל זה היה בחג השבועות. במדרש רות כתוב שזה היה בחג השבועות. היום נפטר דוד המלך. למה הוא שבר לו את הזה? מה? למה הוא שבר לו את המדרגה? יש בזה איזשהו כוונה? לא יודע. איך להביא לו התקף לב? מה? איך להביא לו התקף לב? למה שבר לו את המדרגה? יכול להיות שיש בזה משהו, שהוא שבר לו את המדרגה. אולי הוא רצה להגיד לו שמי שעוזב את הלימוד, הוא יורד במדרגה, באופן אוטומטי. בסדר. בקיצור, אני היום רוצה לדבר על העניין, על מלכות בית דוד. אני התעוררתי על השאלה הזאת, הייתי בפריז לפני 40 שנה בערך. והיו שם יהודים משכילים, יהודים רופאים, ושאלו אותי, אמרו לי, סיפרו לי, שיש בצרפת היום גוי אחד, שהוא מזרע המלכים. הרי אתם יודעים בצרפת, לפני 200 שנה הייתה מהפכה. הייתה בהתחלה המלוכה, מלכות. לואי זז, לואי 14, לואי 15, לואי 16. והציבור מאס במלכים שהם היו מבזבזים המיסים מכספי העם בשביל נשפים, בשביל... ואז הם עשו מהפכה והמלך לואיז 16 ברח, הוא פחד שהם ירגו אותו. הוא ברח לאוסטריה, אז למזרח, היה לו שם קרובים במלכות של אוסטריה. אז הוא לפני שיצא את הגבול, עיקר אחד היה לו מטבע של זהב של לואיז 16, הוא מסתכל, רואה, הנה, זה דומה מאוד, זה המלך. מין קסמה מהטיבוע שהיה על המלואיז, על המטבע, היה טיבוע של לואיז 6. הוא ראה שזה בדיוק. אז הוא גילה שיש פה לואיז 16, שזהו לואיז 16, והמהפכנים תפסו אותו, היה להם כנראה כבר בכל העיר. תפסו אותו והביאו אותו לפריז וערפו את ראשו בבית הסוהר לבסטי. הייתה שם, יש בית סוהר ידוע בפריז עד היום. יש גם תחנת רכבת תחתית על שם הבית סוהר הזה. אז על יד זה היה הבית סוהר הזה. בבית סוהר הזה היה אגף בשביל מי שמחויבים איתה, לערוף להם את הראש. ותפסו את המלך והרגו אותו. וגמרו עם המלוכה. ועשו חוקה חדשה, אין מלכות. יש דמוקרטיה, שלטון העם. העם בוחרים במלך. העם בוחרים. לא, וכבר ביטלו את המלכות, יהיה פרלמנט כמו שהיום. אבל סיפרו לי שיש עדיין היום בפריז גוי אחד שהוא אומר אני מלך צרפת. למה? כי הוא מצאצא של לואיז 16. הוא מהצאצאים שלהם, ואז הוא מהשושלת של המלכות שהייתה. אבל אין לו שום סמכויות, ואין לו שום תקווה שהמלכות תחזור. לפי החוקה של צרפת, גמרנו עם מלכות. רק עושים בחירות לפרלמנט ועושים בחירות לנשיא, וגם הנשיא אין לו, הוא יש פרלמנט שיכול להוריד את הנשיא גם. הנשיא זה רק בובה. בקיצור, אז התפלנו, אמרתי דבר פלא אנחנו רואים בעולם. יש בעולם עדיין
עדיין המלכות לא נשכחה משפחת המלוכה. הנה בפריז, מישהו צאצא באמת, יכול להיות, זה נכון שהוא צאצא של המלכים, והוא טוען שהוא מלך צרפת, הוא קוראים לו דוקס. כן, אבל הוא אומר, אז המלכות, משפחת המלוכה לא נשתכחה בצרפת. ולא נדבר, באנגליה עדיין יש מלוכה, לא אין להם סמכויות הרבה, אבל לכבוד הוא תפארת, יש המון המלכות, אליזבת. ויש עוד מקומות, בבלגיה גם יש מלך. יש עוד מקומות, בנורווגיה, ואילו בעם ישראל, שהייתה להם מלכות, למשל מלכי יהודה, מזמן, מדוד עד יהויקים, יהויכין בסוף, בחורבן בית ראשון, כולם בין אחר בין, מלכות מלך אחר מלך. דוד, שלמה, רחבעם, אחרי כן, אביה, אסף, הייתה מלכות הרבה שנים, 500 שנה. והיום לא תמצא, אין זכר למשפחת המלוכה. זה פלא שאין זכר למשפחת המלכות של עם ישראל. איפה משפחת המלוכה? יש כל מיני, יש איזה משפחות שמתפארים שהם מזרע דוד המלך. נדמה לי משפחת דיין. הם אומרים שהם מזרע הרמב״ם, רבי מימון היה חותם, רבי מימון הדיין, אביו של הרמב״ם. יש, אבל בעם ישראל לא מפורסם, אם היו יודעים, היו מכבדים אותם, זה ממשפחת המלוכה. לא, לא יודעים בכלל. באף מדינה, שום, לא יודעים, ולא יכולים להצביע לך, יש פה משפחת המלוכה. נשכחה המלוכה. ואני מתפלא, הרי זו הייתה מלכות שנים רבות, וחוץ מזה, כל המלכים באומות העולם, איך התחילו המלכים האלה? איך הם מלכו? הם היו כנראה בצבא, והיה להם גדודים, וניצחו, ועשו ניצחונות. והם השתלטו על המדינה. זה לא, אין שום ייחוס, עד למה אתה מלך ולא השני? רק הוא השתלט. אבל אצל דוד המלך, בורא עולם בעצמו, על ידי הנביאים, והבורא עולם דיבר איתו, ואמר שהמלכות של דוד תישאר, מלכות של דוד לעד עולם. אולי נגיד שאוחדה משפחת המלוכה, אין כבר, זה לא ייתכן. הרי לנו, העם היהודי, כולנו, יש לנו בדם התקווה שיקום משיח, ומשיח הוא מזרע דוד המלך. והוא לא מן המתים, הוא מן החיים. הוא לא מן המתים. זה הרי אני אומר לחבדניקס, אמרתי איך הרבי מחב"ד יהיה מלך? הוא כבר נפטר. אלא מה? אם הקדוש ברוך הוא כבר רוצה לקחת מן המתים, אז מה הוא צריך לקחת את הרבי מחב"ד? ייקח את בעל התניא. או ייקח את דוד בעצמו, יעשה את יד המתים לדוד המלך. אבל הם אומרים שהוא לא מת. הוא בעצמו יהיה משיח. אבל הם אומרים שהוא לא מת, הוא לוקח מהחיים. זה, טוב, זה אני לא צריך להתווכח איתם. אני לא צריך להתווכח איתם, לחינם קברו אותו וסבדו אותו. הם אומרים כמו יעקב אבינו, יעקב אבינו לא מת. זה לא שלא מת באמת. הכוונה, אם זרעו בחיים, אז גם הוא בחיים. אבל לזה אין אפילו זרע אינו. על כל פנים... כל עם ישראל זה הזרע שלו. בוודאי, בוודאי. שזרע המלכות עדיין קיים, ומן החיים הקדוש ברוך הוא ייקח המשיח. הוא חי. אנחנו כל היום התפללנו בזכרון משיח בן דוד עבדיו, לא מתפללים על המת.
מתפללים על משיח שהוא נמצא בינינו, ולא יודעים איפה הוא. אבל זה דבר פלא, מלכות ישראל, שזה על פי השם, ומלכות שהייתה, בפרט שהייתה מלכות של דוד, כל הגויים יודעים מי זה דוד המלך, ספר התהילים, כולם יודעים. אין, אני פעם אמרתי, להקרוש ברוך הוא, אמרתי לו פעם בה, הרי אומרים, בחג הפסח אמרנו, השירה מדבר דוד לשם את דברי השירה הזאת, ביום הציל אדוני אותו מקו כל אויביו ומקו שאול. איזה שירה, איזה ביטחון. הוא מייחס כל הצלחות שלו לקדוש ברוך. בכה ארוץ גדוד, בך אני מרוצץ, מרסק גדוד של אויב. בך ארוץ גדוד, ובלוגי אדלק שור. מה זה שור? שור זה חומה. בערבית קוראים עד היום, בערבית חומה זה סור, בערבית. ובלוקי אדלק שור. כל הצלחות שלו, תגיד לי, אמרתי פעם, ריבון העולם, יש לך מלך כזה באומות העולם, שיחס כל הצלחות שלו אליך? לא, הוא היה גיבור, הוא לחם נגד גוליית, ואיך הוא השתלט על הפלישתים, איך... לא, בלי גאווה, הכל זה מאת הבורא יתברך. בלי גאווה, דוד המלך. היה לה הקדוש ברוך הוא מלך כזה, ורואים, הגויים יודעים מה זה ספר תהילים. אז דוד היה מלך, ובנו, שלמה, איזה פאר ואיזה הדר, והיה כתוב, וישב שלמה על כיסא השם. הקדוש ברוך הוא נתן לו מלכות, ונתן לו הוד והדר וכבוד ועושר. וכל העולם ידעו שמלך שלמה הוא חכם. והמשיכה שושלת המלוכה, כל 450 שנה של מאז בניין בית המקדש. היה 400 שנה, 450. ונשכח לגמרי. מה זה יכול להיות? למה לא יודעים, בעם ישראל, למה לא יודעים מזאת משפחת המלוכה? למה לא ידועה, וגם שכולם יודעים ומכבדים אותם, יודעים, זה משפחת המלוכה. לא ידוע. אז זו שאלה טובה, הם מאוד התעניינו בשאלה הזאת. המשכילים שהתעניינו, באמת שאלה. בכל מקום בעולם, משפחת המלוכה, אפילו שהמלוכה התבטלה, אבל משפחת המלוכה ידועה. ופה, בעם ישראל, שהמלכות הייתה על פי השם, והייתה שושלת ארוכה של מלכים. לא יודע, מהלויזים האלה, ממתי זה התחיל המשפחה שלהם להיות מלכים, אני לא יודע. כמה זמן הם מלכו, וכאן עדיין זכר, ופה לא, מה זה פלא עצום. אז אמרנו שהפשט בזה הוא, זה לא התחיל רק עכשיו, לא יודע, משפחת המלוכה. כל המלכות של דוד, הייתה כולה מחוסה. בוא נתחיל, מאיפה התחילה המלוכה? מיהודה. הוליד את פרץ. הגמרא במכות דף חף ג' שואלת על מה שיהודה אמר, צד קם ממני, שתמר מעוברת ממנו, והיא הולידת אומים. זה רח בפרץ. ופרץ הייתה שושלת המלוכה, זה מפרץ. אבל הגמרא שואלת, מי אומר זה בנים שלו? מאיפה יודע זה בנים שלו? אולי כמו שהיא, הלך הוא אצלה, הלך אחר אצלה.
יכול להיות שהיא בהיריון ממישהו אחר, לא ממנו. אומרת הגמרא, ממני יצאה בקול ואמרה שהקול היה בגזרתי שהיא תהיה בהיריון מיהודה. תראו, זאת אומרת, מצד ההלכה אין לדעת אם זה מזרע המלכות הילדים האלה, מזרע יהודה. מצד ההלכה יכול להיות כיחי, כמו שהוא בא אליה, יכול להיות אחר בא אליה, הייתה עומדת, זונה הייתה, כמו זונה היא הייתה. אולי היא הייתה עוד פעם זונה, עוד יום. וממילא, מכיוון שלא היה ידוע, אז נשאר הדבר רק בגלל שכתוב בתורה ממני. אבל מצד ההלכה, יש לטעון אולי, לא ממנו. למה ככה זה התחיל? שיהיה זרע מוכה מוסווה מן השטן, סמואל הרשע, הרי ידוע השטן, סמואל יודע שכשיקום משיח צדקנו, תתבטל הרשעה והוא מלאה ארץ דעה את השם כמים לים מכסים. אז הוא לוחם נגד מלכות, נגד שלא יהיה משיח. הוא לוחם בזה, לכן הקדוש ברוך הוא עושה שיהיה בצנעה כזאת, שעל פי ההלכה מי אומר בכלל שהוא מלך? אז אין לו, הוא לא יכול להילחם. ואת זה אנחנו רואים גם עם בועז. הרי בועז הלך ונסע, הוא בערות, רצתה לי שהוא ייבם אותה, אבל הוא אמר, יש גואל יותר ממני, טוב, קוראים לו טוב הגואל השני, אם יגאלך טוב, יגאל, ואם לא יגאלך, אנוכי יגאלך. אז הלך, דיבר עם טוב, בבוקר דיבר איתו, תראה, יש, תבוא לבדות את השדה שמכרה נעמי. כשנעמי חזרה לבית לחם, היה איזה שדה של אלימלך, היא מכרה את השדה בשביל לגבות כתובתה. אז יש הלכה, קרובים, מצווה על הקרובים לבדות שדה אחוזה, וזה הרי שדה אחוזה של אלימלך, שהוא מכר למישהו, מצווה על הקרובים לגאול, והוא אמר לו, ומי שגואל צריך גם להקים שם למחלון, לרות, להתחתן עם רות, להוליד מנה בן. אז הוא אמר לו, לא, אני לא מוכן. אני מוכן לגאול את השדה, אבל התנאי הזה אני לא מוכן, פן אשחית את נחלתי. הרי מואבית. והטוב הזה חשב, אולי גם מואבית אסורה, לא יבוא מעמונים מואבים כל השם, גם מואבית אסורה. ואז הבנים יהיו פסולים, כי הבא מן הפגומים, זה משנה, כל שיש עבירה, כל שקידושין תופסים יש עבירה, הולד הולך אחר הפגום, קידושין סמוך בו ועמוד בית. אז אם כן, הוא חשש טוב, שהבנים יהיו פסולים, לא רצה. אבל בועז היה ראש הסנהדרין, והוא פסק עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. לכן הוא התחתן עם רות. אבל ידוע בחז"ל שבועז, למחרת החתונה שלו, נפטר. ורות הייתה בהיריון מביאה אחת עם הזקן. רבה אז היה ב-400 שנה, והיא הייתה נערה, הוא קורא לה, אולי הייתה בת 20, וכמה הייתה רות? 20, 25, והיא באה להתחתן עם בועז הזקן, למה? היא שומעת לה, לנעמי. נעמי אמרה לה, אני אבקש מנוח אשר אם יטב לך, אם תזכי, אם היא באמת תזכי כמו שבאמת זכתה,
שהשם נתן לה הריון בביעת. וככה נולד זרע של המלוכה. כי בועז היה מפרץ. יש כל ה... בסוף המגילה, כל היחוס. פרץ הוליד את רם, ורם הוליד את עמינדב, ועמינדב הוליד את סלמון, וסלמון הוליד את בועז. ובועז הוליד את עובד, והעובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד. אז היא ברוך השם זכתה להתעבר מבועז בלילה אחד שהייתה נשואה איתו, ומזה נולד ילד, קראו לו עובד, ועובד הוליד את ישי וישי את דוד. אמרו חז"ל, למה נקרא שמה רות? שיצא ממנה דוד שריבה את הקדוש ברוך הוא, ריבה אותו. מה זה ריבה? נתן לו לשתות כל כך הרבה שירים, שהקדוש ברוך הוא היה מלא רווי מן השירים של דוד, שירות ותשבחות. לכן קוראים לה רות רש ופתף, מלשון ריבה. והיא הייתה כתוב בספר מלוכים שהיא זכתה לראות את שלמה המלך ותפארתו. זאת רות שהיא האימא של עובד, והעובד היה אבא של ישי, וישי היה אבא של דוד, ודוד שלמה זה נין של נין של רות או בן הנין? עובד, ישי, דוד. איך? לא. רות, עוד פעם, רות. רות הולידה את עובד, עובד הוליד את ישי, ישי זה נכד, ודוד זה נין. ושלומל זה בן הנין. שלמה זה בן הנין. והיא הייתה עוד חיה, והיה לה כיסא מיוחד של אם המלכות, האימא של המלכות, למר דלחויותי, האימא של המלכות. איזה כבוד היה לה, ולראות את הפאר. איך אמרו חז"ל, נדמה לי שיש בחז"ל, שהמגילה הזאת, אין בה לא טומאה ולא טהרה, אין בה דינים. יש דינים של הצודה, למדנו מכאן. אבל ללמד אותך שכרם של גומלי חסדים. זאת עירות, היא לא רוצה להשאיר את הסבתא לבד. למה? באמת, תראו אחרי זה, כשהם חזרו לבית לחם, במה התפרנסה נעמי? התפרנסה מן המתנות עניים, לקט, לקט ושכחה שהיא לקטה מן השדות. מי היא לקט? היא בעצמה הייתה זקנה ומכובדת לאלה. אבל רות הלכה ולקטה, היא גם הייתה ענייה, והיה מותר לה ללקט לקט. וגם הרבנית נעמי גם הייתה ענייה. אני מלאה הלכתי ורקה משיבי השם. אז היא החזיקה אותה עם זה שהיא באה, לא רצתה להיפרד ממנה, החזיקה את הסבתא שיהיה לה פרנסה ושלא תהיה לבד. אז בוא תראה שכרם של גומלי חסדים, מה שזכתה רות, זכתה שהמשיח יצא ממנה, ודוד המלך משיח אלוקי ישראל. ונעים זה מאות ישראל ושלמה וכל השושלת של המלוכה. אבל תדעו שהוא מסופר בחז"ל שבועז מת למחרת. הוא התחתן היום, מחר הוא מת. היה בן 400. אה? אומרים היה בן 400. זכה לגיל 400. כן, אבל זה, אבל למחרת הוא מת, וכולם התחילו לרנן. כנראה שהוא מת בגלל שהוא התחתן עם רות.
כנראה שגם מואביה אסורה, כמו שטוב סבר, לא כמו שהוא חושב, עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. וככה ריננו אחריו. אז מה זאת אומרת? ריננו שהוא פסול. ריננו שהבן שלו עובד, פסול. הוא פסול. ומי שפסול לכהן לא ממנים אותו למלך. זה גמרא ביבמות. אין ממנים רק מקשרים לקהל. ביבמות, ממדלת עמוד בית. אז אם כן, אז שוב, הסתיר הקדוש ברוך הוא, שמהבנים של רות אין מה לקבות שיהיה פה משיח ומלך. למה? הם פסולים. זה היה המסווה. זה היה המסווה. ואחרי כן נדבר על דוד. הרי דוד, לפני שנמשך למלך, הוא נלחם עם גוליית. המלחמה עם גוליית הייתה לפני שנמשך למלך, אני חושב. ודוד, ואז שאול אמר לאבנר, תברר לי מאיפה היה הבחור הזה. למה? שאני רואה עליו גינוני מלכות. אני רואה שהוא מתנהג במנהגים של מלוכה. יש למלכים, אתה תראה הבנים שלהם, אני קראתי ספרים על קינג ג'ורג', מלך מאנגליה, הוא כשהיה צעיר עבר טרגדיה שלמה, הוא התחלף עם ילד אחר, ויצא, הוא רצה לשחות בנהר, בתור נסיך לא ייתנו לו, אבל עכשיו חושבים שזה, הוא חשב שהוא ילד, אז הוא לבש על בגדים של הילד השני, וחשבו שהוא לא מן המלוכה, ובאמת, וכשחזר, לא נתנו לו להיכנס. הוא היה צועק, אני מלך, אני בן המלך, אני הנסיך. מי האמין לו? לאף אחד לא האמין לו. והיה זרוק, ההוא, במקומו, ואחרי כן, כשמת האבא, אז רצו להכתיר את ה... ואז היה ממש עומדים להכתיר את ה... את ה... החליף שלו, קוראים לו. טוב, והוא היה מתנהג בגינוי מלכות הילד הזה. בכל מקום שהלך, זה היה טבעי אצלו. אז גם בדוד ראה שאול גינוני מלכות. אני הסברתי מה גינוני מלכות שהיה, שהוא הלך להילחם עם גוליית בלי פחד. זה גינוני מלכות, כמו שהאריה הוא מלך החיות. אומר הראש בסוף פרק כמה בסוף פרק כמה בבא קמא. אומר הראש, כיוון שהוא מלך, הוא לא נבהל, אין לו פחד, אז הוא יכול לאכול את הקורבן שלו בעוד אינו חי. כל החיות, דבר ראשון ממיתים, אחרי כן אוכלים. אבל האריה דורס ואוכל. כל החיות, נמר למשל, טורף ואוכל. האריה דורס ואוכל. שם יד על הקורבן ומתחיל לאכול מן החי. עבר מן החי הוא אוכל. למה? כי הוא לא, אומר הראש, הוא לא נבהל מן החיות של הקורבן. אדם, האחרים, מפחדים כל זמן שהקורבן חי. יש להם פחד, אולי הוא יעשה משהו. אבל האריה הוא כל כך בלי פחד, רק שם יד עליו ומתחיל לאכול אותו. אז ככה ראש מסביר למה אריה דורס ואוכל, ושאר החיות נמר טורף ואוכל, הורג אחרי כן אוכל. אז גם דוד היה מלך, ראה בו גינוני מלכות, הולך למקום סכנה כזה, להילחם עם גוליית,
שהוא מלומד מלחמה ועם הנשק שלו, הוא הולך ובלי פחד. זה מראה על הביטחון העצום שהוא אמר לו, הרי שאמר לו, אמר לו שאול בני התמר בעור צעיר, איך תלך לי לחם אתה עם אחד מלומד מלחמה? אמר לו דוד, מה אני הולך להילחם לבד? אני לוקח איתי את הבורא עולם איתי. והוא, אני הולך, אני, מי שנתן לי כוח להילחם נגד הדוב והאריה, הוא ייתן לי כוח גם להילחם נגד הגוליית הזה. וברוך השם, הוא הצליח עם האבן, עם הקלע, מכה אחת נתן לו, והיו הרבה ניסים. לפי שהוא קיבל המכה במצח, היה צריך ליפול לאחורה. המכה, זה מפיל אותו לאחור. והוא נפל קדימה, שלא להטריח אותו צדיק, עוד, הרי הוא היה שש עמות. ואז ככה, שנפל לכאן, מיד הוא פוגש אותו, מאשר כשנפל לאחורה, אם היה נופל לאחורה. היו הרבה ניסים, והכל פנים דוד המלך, הוא ראה בו גינוי מלכות, שאל אותו לאבנר, תגיד לי, בן מי זה הנער? תברר לי אם הוא בא מפרץ או בא מזרע. אם הוא מפרץ, אז הוא אמר, הוא ימלוך. אם הוא מזרע, לא. אז הוא בירר לו שהוא בן ישי בית הלחמי. טוב. אין כאן סיפורי מדוידה. על כל פנים, מסופר בשם האריזל, שישי חשש שהוא פסול, בקהל. כי הוא בא מנכד של רות המואביה, והלך אחר הפגום. כשיש קידושין ויש עבירה, הוולד הולך אחר הפגום, משנה. אז אם העובד פגום, גם הוא פסול. אז הוא רצה לטהר את הילדים שלו, שהילדים שלו יהיו כשרים לבוא בקל. יש משנה בקידושין בסמכתת, יכולים ממזרים לטהר את בניהם. יקחו שפחה כנענית, והרי אם יוולד בן מן השפחה, הבן יהיה עבד, ואז אין בו פסול ממזרות. עבד אין בו פסול ממזרות. ואחרי כן ישחרר את הבן, ישחרר אותו, ואז נהיה לו בן כשר. שכשר לקהל, אבל זה הרי בן, בן ביולוגי. הרי אם הוא נהיה, הוא מתייחס אחרי השפחה, הוא לא מתייחס אחריו. אבל בן ביולוגי, זאת אומרת ממנו, מזרעו. אז גם אם אדם פסול, נגיד, אם היה פסול של מואבי, מואבי, אם מואבי התחתן עם שפחה כנענית, הבן שלו לא יהיה מואבי. ישחרר אותו, יהיה לו בן כשר. אז ישי הייתה לו שפחה, ודיבר איתה, שהיא תבוא אליו ותלך למקווה מקודם, הרי שבחה מתאמה בנידה. לא כמו גויה, גויה אין בה איסור נידות, אבל רבונן יש. גם בגדויה היה משום נשגז, הגמרא אומר. נשגז, נידה, שבחה, גויה וזונה. משבע גויה היה משום נשגז. עבודה זרה דו חבבה ועמוד בית. טוב, אבל אז הוא דיבר איתה, תלך למקווה ותבוא אליו. והיא הייתה מאוד מסורה לגברת של ישי. הלכה וגילתה לה. אז היא אמרה לה, אל תלכי, והיא התחפשה לשפחה והתעברה מדוד. אבל כל האחים, וגם האבא יודע, הוא פרש מאשתו כבר מזמן, כי הוא לא רוצה להוליד בנים פסולים. אז הוא פרש מאשתו. אז
מאיפה הילד הזה בא, ההיריון של אשתו? מאדם אחר, אז היא ממזר. מוזר הייתי לאחי ונוכרי לבני אמי. בני אמי, אחים שלו, חשבו שהוא לא בן אישי, הוא ממישהו אחר. ממש חשבו שהאימא שלהם היא זינתה עם מישהו אחר, והבן ההיריון הזה הוא ממזר. וכנראה הרבנית של אישי זאת לא רצתה לפגוע בשפחה, לגלות. היא יכלה לגלות לו לבעל, השפחה לא באה, אני באתי במקומה, ואני אעשה, זה, ההיריון זה ממך. היא יכלה לגלות, אבל היא הייתה פוגעת בשפחה, שהיא לא שמרה סוד וגילתה, זה דבר לא יפה שהיא תגלה, לא, תגלה לאישה שלו שהיא... טוב, אז היא לא גילתה, וככה נשארה היא בביזיונה, שהיא זינתה, ודוד, כמו ממזר, החליטו אחים, נשים אותו רועה צאן, שילך מאיתנו, כל היום יהיה עם הצאן. ובתוך הרעייה של הצאן, דוד המלך עשה את התהילים שלו. ההתבוננות בבריאה, ההתבוננות, הוא עשה שם את חובת הלבבות. הוא למד שמה וגדל, וגדל ונהיה פילוסוף בתהילים, בתהילים שלו. אבל האחים שלו חשבו שהוא לא אח שלהם, מאבא, אח מן האמא, אבל לא מן האבא. והנה הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, שילך וימשח אחד מבני ישי למלך. הלך שמואל לבית לחם והזמין את ישי וכל הבנים שלו, כי השם אמר שהוא ראה מלך וככה רצה למשוח אותו, יביא איתו שמן המשחה. אז הביא לו את הבכור אליאב, הוא היה יפה תואר וגבוה, גבוה ויפה תואר. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אז הוא חשב, הנה נגד השמש, הנה הוא עומד כאן. אמר לו, אל תבט אל מראהו ולגבוה קומתו, כי מעטי הוא. שמואל הביא לו עוד ילד, לא זה, בזה עבר השם, לא זה. כל השבעה בנים לא היו ראויים. הוא שואל אותו ישי לשמואל. שמואל שואל את ישי, תגיד לי, אני לא רואה פה, אני רואה פה דבר נורא. מצד אחד הקדוש ברוך הוא אמר לי שיש לו בן אצלך. אתה הבאת כל הילדים, לא. אולי יש עוד איזה ילד. אז ישי התחיל לחשוב, אולי באמת דוד הוא ממנו, אולי. אז הוא אמר, יש שער קטון, איזה קטן, איזה קטין, כמו שאומרים בערבית על הערבים, הם קוראים להם קטין, איזה קטן אחד. אמר לו, אני לא אתחיל לאכול עד שהוא יבוא לכאן. הלכו והביאו אותו מן הצאן, וגם הזמינו את האימא. הרי עכשיו מתגלה שהוא בן של אישה, היא לא זינתה. ואם מסכנה סבלה את הביזיון שאומרים עליה שהיא זינתה. אבל עכשיו מזמינים אותה, ואז ביום ההכתרה של דוד, אז משח אותו הנביא למלך, נתגלה הדבר שהוא בן של אישה, ונתגלה דבר שהיא לא זינתה. זה מה שאומר, יש בחזל, ראיתי פעם איפה החזל הזה, שאומרים, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. פסוק זה אולי אמר אותו דוד. מעת השם הייתה זאת נפלט בעינינו, זה אמרו אחים. אחים אמרו
לא ידענו שזה הבן של... זה אחינו בשרינו. ואחרי כן יש עוד פסוק. וכך, זאת, זה פסוק אחד האמא אמרה. פסוק אחד דוד אמר. ופסוק אחד האחים אמרו. אולי עוד אחד כעניתני אותי לשעה. אבן מסוע בונים הייתה לראש פינה. אולי עוד אחד כעניתני זה האמא אמרה. אבן מסוע בונים הייתה לראש פינה, אמרו האחים. או מעט השם הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. צריך למצוא את ההזאת. הכל פונים אז, אבל מה רואים כאן? מתי נודע שדוד הוא לא פסול, הוא לא ממזר, והוא ראוי למלכות? ביום הכתרה. ברגע של הכתרה. לפני כן, הוא בכלל לא מזרע המלוכה, אולי הוא לא בן של אישה בכלל. אז שוב אתה רואה ההסתרה שמסתיר הקדוש ברוך הוא. אז באמת, למה הקדוש ברוך הוא מסתיר? אני אמרתי להם פשוט, אילו עם השמו היטלר היה, אם היה זרע המלוכה של עם ישראל, היה ידוע. מה הכוונה? הוא היה מתחיל רק איתם. לא רק, הם מתחיל איתם למחוק, הרי הוא בסוף המלחמה ראה שעוד לא הצליח להשמיד את ישראל. אז הוא אמר לפחות לסרס את הילדים. יישארו בחיים, אבל לא יכלו להוליד. זה, הוא סירס הרבה יהודים. היה פה יהודי אחד מביז'ניץ, סריס, מהשואה. נפטר אני חושב, לא רואה אותו כבר. אז מה היה עושה היטלר? זה היה מתחיל מן המשפט המלוכה. הקדוש ברוך הוא מתיר כדי לשמור עליהם. זה רואים בכל... שמעתי ממקובל אחד, יהודי מירושלים, יהודי מבוגר, הוא כבר נפטר. קראו לו רבי משה ימיני. הוא בא, הוא חיבר ספר, פסוקים על הביטחון. וגם חזלים על הביטחון, יש לי עצמי. כשהייתי לומד בפוניביש, הוא בא לפוניביש, אני ראיתי שזה ספר שיכול לעזור ללמוד ביטחון. אז עזרתי לו למכור ספרים, קצת עזרתי לו. אז הוא אמר לי, היהודי הזה, אמר לי שהמקובלים אומרים, שאייכמן, היה אז משפט אייכמן, אייכמן עם מחשמו, ראשית, הגמטריה של שמו זה סמאל, בדיוק. סמאל זה 131. סמך מם, א' למד. 131, אייכמן, 131. הם שני יהודים. תעשה חשבון, אתה תראה 131. ואמר, אייכמן הוא היה מבצע. הוא שהמציא את הגזים, את המחשמו וזכרו. והיטלר היה מאחוריו. הוא היה ממונה של היטלר, אבל הוא היה המבצע, והיטלר היה מאחוריו. אז הוא אומר, זה הנסתר של סמאל. מה זה הנסתר של סמאל? סמך, איך כותבים סמך? סמך ממחוף. ממחף זה אותיות הנסתרות. אותו דבר א', מם, המם השני, על, ואחרי כן א', למד פ', ואחרי כן למד, מם דלת. עשיתי חשבון, זה בדיוק גמטריה היטלר. הניסתה, הוא היה מאחוריו, זה היה סמך מם. השתמש ברשעים האלה להרוס את העם היהודי. ולכן הקדוש ברוך הוא שומר על זרעו של דוד המלך, כמו שאנחנו אומרים ברוך אתה השם מגן דוד.
כמו נשבעת, אשר נשבעת לא שלוח בנורו לעולם ועד. אי אפשר לומר שנמחק זרע המלוכה בעם ישראל. רק הוא מותר, לא יודע מי זה. הנה היה בזמן היטלר, לא רק לפני 70 שנה. אם היה ידוע זרע המלוכה, היה בסכנה גדולה. הוא היה שולח אנשים לרצוח אותו. כי זה, הוא נגד קומת עם ישראל. וחז ושלום, אם הוא היה, אם הגרמנים היו מצליחים לכבוש את ארץ ישראל, היו מחללים את היהודים של ארץ ישראל. כדי שלא תהיה להם תקומה. אבל אנחנו אומרים, נפלה לא תוסיף, קום בתולת ישראל. הוא אומר, נפלה לא תוסיף, קום. ואנחנו אומרים, נפלה לא תוסיף, קום בתולת ישראל. אז אם כן, הפלא הזה לא פלא מה ששרע המלוכה הוא מותר, זהו. זה מה שעכשיו. עשר. עשר? כן. אז זה מספיק לו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכר ישראל, והחרבה להם תורה ומצוות, נאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיל.